שלום, כאן דני בן יצחק. בציור שלפניך מתוארת הפרבולה y שווה ל-x בריבוע מינוס 8x ועוד 16. קודקוד הפרבולה c, c כאן, נמצא על ציר ה-x. סעיף א' מצא את שיעורי הקודקוד c. אז בסעיף א' אפשר קודם כל לשים לב שמדובר כאן בטרינום שאפשר לפרק אותו לפי נוסחת הכפל המקוצר. מי שמזהה זאת, אז תהיה לו עבודה טיפ-טיפ יותר קלה. מי שרוצה יכול בעזרת נוסחת השורשים. בכל מקרה צריך להשוות ל-0. אני כאן אשים לב שזה מתפרק לדו איבר בריבוע x פחות 4 בריבוע ושווה 0. אז אמרתי, מי שרוצה יכול בעזרת נוסחת השורשים, ומי שפותר כך הוא מקבל מיידית ש-x שווה ל-4. כי אם אני שם פה 4, אז 4 פחות 4 זה 0. אז זה ה-x של c, ולפיכך c הוא 4.0. שימו לב, מי שפותר בעזרת נוסחת השורשים, בתוך השורש הוא יקבל 0, זה בסדר. אתם תקבלו 8 חלקי 2, ואז יוצא 4. הלאה, הישר y שווה 9, הישר הזה, נגיש לכם כאן. הוא חותך את הפרבולה בנקודות A ו-B, כמתואר בציור שלפניך. בית אחת, מצא את שיעורי הנקודות A ו-B. אז אנחנו רוצים נקודות חיתוך בין ישר לפרבולה, פשוט נשווה. את משוואת הפרבולה. למשוואת הישר. שרוצה יכול לכתוב הציב y שווה 9. כאן יש לנו y שווה 9 בשני הערכים הללו, שתי הנקודות. אז 9 שווה ל x בריבוע מינוס 8x ועוד 16. אוקיי? יש עוד כמה שיטות לפתור, נפתור בדרך הרגילה, נעביר את 9 על ידי הפחתת 9 משני עקפי המשוואה. ונקבל ש-0 שווה ל-x בריבוע מינוס 8x ועוד 7. מי שרוצה ויודע לפתור בעזרת טרינום הוא יכול, ומי שרוצה בעזרת נוסחת השורשים אז נפתור. מינוס b, אז זה 8, פלוס או מינוס, שורש של מינוס b בריבוע, אני כותב מינוס 8, b בריבוע, סליחה, מינוס 4a, C, משלים את השורש חלקי 2A. כל הביטוי בתוך המחשבון אתם יכולים ללחוץ, מה שבתוך השורש. 8 פלוס או מינוס שורש של, מינוס 8 בריבוע זה 64, אתם יכולים לקצר מי שיודע, ו-4 כפול 7 זה 28, קיבלנו 36. ו-2A זה כמובן 2 כפול 1, אז אין צורך לכתוב את ה-2A הזה. אז 8 פלוס או מינוס 6. ואז אני מפצל לשתי אפשרויות. אפשרות אחת תהיה עם הפלוס, 8 ועוד 6 חלקי 2, שזה 14 חלקי 2 שווה ל-7. והאפשרות השנייה זה החיסור, אז 8 פחות 6 חלקי 2 נותן לי 2 חלקי 2 שזה 1. אז מהציור אני רואה שהשיעור x של a הוא הקטן יותר, אז a זה יהיה 1 פסיק, לא לשכוח, ה-y שלנו היה 9, ו-b יהיה 7 פסיק 9. זה היה בית אחת, עכשיו שתיים, בבית שתיים אומרים מצא את אורך הקטע AB, ואני שם לב שה-Y הוא אותו דבר, אז פשוט נחשב את ההפרש בין ה-X'ים. אז שתיים, AB
שווה ל-x הגדול יותר, ה-x של b, פחות ה-x של a. כלומר, 7 פחות 1, אז ab זה 6. הלאה, cd הוא הגובה לצלע ab במשולש abc. אוקיי? המשולש הזה abc. מצא את אורך הגובה cd. אז הנה cd. אנחנו יודעים שה-y של d הוא 9, אנחנו נכתוב זאת. סעיף ג' 1. cd הוא בעצם שווה ל-y של d פחות ה-y של c. כלומר, 9 פחות 0, וזה שווה ל-9. אז cd שווה ל-9. אוקיי, מי שרוצה גם יכול לנמק שמדובר כאן במשולש שווה שוקיים, מטעמי סימטריה, זה ציר הסימטריה, אם זה נוח לכם, מסיבה כלשהי. ג' 2 חשב את שטח המשולש ABC, אז יש לנו את הצלע. הזו, AB, וכדי לחשב את שטח המשולש, אנחנו ניקח AB כפול CD חלקי 2. כלומר 6 כפול 9 חלקי 2. 6 חלקי 2 זה 3, אפשר לצמצם כאן, ואז 3 כפול 9 זה 27. ודאו שהכל ברור, ונתקדם הלאה.